Bienvenue à tous dans Opération Tsabar avec l'Ulpan Integralia. Aujourd'hui, on s'attaque aux acronymes en hébreu, un sujet difficile. C'est parti. Bonjour à tous, bienvenue dans Opération Tsabar avec l'Ulpan Integralia, l'émission qui vous apprend l'hébreu et qui vous connecte à la culture et à la société israélienne avec l'Ulpan Integralia. Et David, כמו כל שבוע, מה נשמע David? אני בסדר. תודה רבה. מה איתך? בסדר גמור. אז דוד, היום אנחנו נלמד, כמו כל שבוע, משהו שהוא קצת קשה. אוקיי? Aujourd'hui, on va apprendre quelque chose qui est un petit peu difficile. כי זה משהו שאין בצרפתית. אוקיי? זה quelque chose qui n'y a pas forcément en français. זה משהו וגם זה משהו שהישראלים משתמשים בו כל הזמן. אוקיי? זה quelque chose dont les Israéliens se servent tout le temps. Tu me laisses un suspense là. תמיד, אוקיי? בעיקר בחדשות, אוקיי? beaucoup dans les news, אבל לא רק. אפילו בשיחה, אוקיי? אם אתה מדבר עם חבר, עם בן דוד, אוקיי? אתה מדבר על משהו, אתה תראה שהוא משתמש במה שאנחנו הולכים ללמוד עכשיו כל הזמן, אוקיי? Tu verras que même dans une conversation simple, ce qu'on va apprendre maintenant est énormément utilisé. Alors, de quoi on va parler aujourd'hui? On va parler des rachei tevot, des acronymes. Alors, c'est pas sexy quand je le dis comme ça, mais en fait, de quoi s'agit-il? לפעמים הישראלים לוקחים שתי מילים או שלוש מילים, parfois les Israéliens ils prennent deux ou trois mots, והם הופכים את זה למילה אחת. Ils le transforment en un seul mot. Okay? Ils mettent un petit tchoupchik, ça ressemble à des guillemets, ופתאום זה נהיה מילה אחת, וזה מאוד קשה להבין במה מדובר. Okay? C'est très difficile de comprendre ce que ça veut dire. Okay? Donc aujourd'hui, on va en apprendre 5. Okay? On va apprendre 5 acronymes qui sont utilisés ממש כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. אי אפשר לחיות בישראל בלי להכיר את זה. Okay? On ne peut pas habiter en Israël et avoir une conversation normale avec quelqu'un sans savoir ça. אתה מוכן, דוד? Ouais, je suis מוכן, je suis prêt. מעולה. אז אנחנו נתחיל קודם כל עם רשימה של ראשי תיבות. On va en apprendre 5. Et ensuite, tu vas voir, on va jouer avec ça. Okay, donc il faut bien écouter dans la première partie, il faut aussi chez vous, bien les retenir. Je suis très concentré. כדי שנוכל לעבור לחלק השני ולהצליח בו. Ok, on est parti. Alors, le premier mot. Ouah, schnatz. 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 Alors, en dessous, tu vois de quoi c'est composé. Ouais, c'est composé de schnatz saoraim. יפה, ok? מה זה אומר? לישון, שינה, ok? בצהריים. Dormir l'après-midi. Faire une sieste, quoi. Faire une sieste, ok? בעברית, si vous voulez dire faire une sieste, il n'y a pas de mot pour sieste. On dit לעשות שנץ, ok? מעכשיו אתם יודעים. מותר לעשות שנץ במשרד, דוד? לא מותר, אבל עושה. לא מותר, אבל דוד עושה. מעולה. עוברים למילה השנייה, מאוד מאוד שימושית. vas-y, דוד. חול. חול, אוקיי? זה מורכב משתי מילים. מה המילים? חוץ. לארץ. יפה, חוץ לארץ. En dehors d'Israël. En dehors d'Israël. מה זה חול? C'est ce qu'il y a en dehors d'Israël. C'est l'étranger. C'est l'étranger, ouais. Okay? Pas une personne étrangère, oui. C'est un endroit qui est à l'étranger. Okay? ברגע שאני יוצאת מישראל, dès lors que je sors d'Israël, אני נוסעת לחול. חול, c'est tout ce qui n'est pas Israël. Okay? Ils vous diront jamais autre chose que ça. אני נוסעת לחול. אני בחול. C'est bien, ça évite de se justifier la destination. Exactement. רק חול. מעולה. עוברים למילה הבאה. נתב"ג. נתב"ג. נמל תעופה בן גוריון. נמל תעופה, מה זה נמל תעופה? C'est l'aéroport. Un aéroport, Ben Gurion. Ouais. Bah, d'ailleurs, c'est très confusant parce que quand on veut chercher... une fois, j'avais pris le train, c'était au début de ma Alia, et je cherchais l'aéroport et je ne trouvais pas parce que c'était écrit Natbag. Qu'est-ce que j'en sais que Natbag, c'est l'aéroport? Moi, j'avais appris le mot Namal Teufa, mais voilà. Exactement. Ici, on voit vraiment que c'est une vraie transformation du monde. On est passé de Namal Teufa Ben Gurion à Natbag. Et בכל מקום כותבים ככה, גם בחדשות, גם אם אתם צריכים מונית, אוקיי? אתם רוצים מונית לנתב"ג, et le chauffeur, il va comprendre que si vous utilisez נתב"ג, אוקיי? On continue, on en a encore quelques-uns importants. מאוד חשוב. לוז. לוז, אוקיי. לוח זמנים. לוח זמנים. מה זה לוח לבד? Un tableau. Un tableau, וזמנים? Temps. Les temps. אז מה זה לוז? לוח זמנים? calendrier du coup. יפה, comme un schedule, un agenda. Un agenda. Ok? מה יש לך בלוז היום? C'est quoi ton schedule aujourd'hui? Ok? On n'utilise pas un autre mot en hébreu, רק לוז. ואתם צריכים לדעת שלוז זה לוח זמנים, c'est votre emploi du temps. Ok? מה הלוז?
היום. הלו"ז היום, שנץ. שנץ, מעולה. מעולה. לעבוד ולעשות שנץ. ממשיכים. עוד מילה מאוד חשובה. סופש. יפה, סופש. סוף שבוע. סוף שבוע. מה זה סופש? C'est week-end. יפה. Alors, on peut dire sauf שבוע. La fin de la semaine. Ouais. Mais si vous voulez être un peu sympa, un peu jeune, ok, et dans les Saufage, news surtout, comme on n'a pas le temps et qu'on veut que tout soit court, c'est סופש. c'est סופש, ok? איפה היית בסופש? מה עשית בסופש? איך היה בסופש, ok? עכשיו, דוד, אמרתי לך שיש את זה, ראשי תיבות, ממש בכל מקום, אוקיי? גם בשיחות יומיומיות, dans des conversations du quotidien, וגם בחדשות, אוקיי? שזאת שפה מאוד גבוהה. אוקיי. אני רוצה עכשיו להראות לך כמה דוגמאות. J'ai pris des כותרות de news et on va voir si avec ce qu'on a appris אנחנו מצליחים להבין. אוקיי. יפה? אתגר גדול, כי חדשות זה קשה. כותרת ראשונה. תחזית מזג האוויר, עלייה בטמפרטורות, הגשם יחזור בסופש. יפה. תחזית מזג האוויר, מה זה אומר? prévision météorologique. יפה. תחזית מזג האוויר, météo, prévision météorologique, עלייה בטמפרטורות. Montée des températures. מצוין. הגשם יחזור בסופש. La pluie reviendra ce week-end. יפה. עכשיו אתם מבינים, אוקיי? Si avant, quand vous voyez סופש, vous étiez perdu, qu'est-ce que c'est ce סמך וו פי שין? עכשיו אנחנו מבינים. מצוין. אנחנו עוברים לכותרת הבאה. אוהבים לטוס, גידול במספר הישראלים שיצאו לחו"ל במהלך 2019. Ok, alors, אוהבים לטוס, on aime voyager. יפה. גידול במספר הישראלים, donc c'est augmentation, גידול. מעולה. Augmentation du nombre d'Israéliens שיצאו לחו"ל. qui sont sortis en roule, יפה. du coup à l'étranger, qui sont voyagé. partis à l'étranger. במהלך 2019. pendant 2019, en 2019. Ok, אנחנו מבינים חול, זה כבר לא מפחיד אותנו. חול, ça nous fait pas peur, on sait ce que ça veut dire. On aime y aller. On aime. On continue. סיוט, נתב"ג כמו שמעולם לא ראיתם. יפה, אז זה מה שקורה עכשיו בנתב"ג, אוקיי? זאת כותרת די חדשה, אוקיי? סיוט נתב"ג כמו שמעולם לא ראיתם. מה זה אומר סיוט? סיוט, קושמר. קושמר, נתב"ג. L'aéroport du coup. L'aéroport Ben Gurion. Ok, c'est pas n'importe quel aéroport, hein. C'est l'aéroport Ben Gurion. כמו שמעולם לא ראיתם. Comme vous ne l'avez jamais vu. למה? למה הם אומרים את זה? Parce que tout le monde, à cause du corona, il n'y a personne. הוא ריק. לא ראינו את הנתב"ג ככה, מעולם. Ville fantôme, quoi. אתה רואה, דוד, ואתם רואים שאפשר עכשיו להבין כותרות מהחדשות, כי אנחנו מכירים את הראשי תיבות, אוקיי? חברים, כל הכבוד. vraiment bravo, דוד. Merci, Sarah. C'était génial. רגע, לפני שאנחנו נפרדים, אני רוצה שתיתן לי 2 מילים חדשות שלמדת היום. אני אעזור לך. Est-ce que tu te souviens comment on dit l'emploi du temps? Lose. מעולה, lose, מצוין. Est-ce que tu te souviens comment on dit le week-end? סופש. יפה. Si déjà tu te mets à employer ces 2 mots-là, זה דבר גדול. Okay. כל הכבוד, ניפגש שבוע הבא. Merci, Sarah. Bye.